צבע, בוא נשחק משהו. אני מצטער, פחית, אין לי זמן לשחק. מחר לשני חברים שלי יש יום הולדת, ואני צריך להרכין ברכה לשי ושי לברכה. אוי, זה מזכיר לי שגם לחברות שלי ורד, סיגלית וטל יש יום הולדת. מה אני אביא להן? תביאי ורד לסיגלית, וסיגלית לוורד. ומה אני אביא לטל? תביאי לה... אגרטל. מאות קטנטמים מותר ואפשר להמציא עבודות כמעט מכל דבר, לגזור, להדביק, לבנות, לערבב, זה בדיוק מה שכתם אוהב. בצבעי ידיים נצייר ציורים, נבנה מובייל ענק של פרפרים, מכל צבעים יהפכו להצגה, וגזרי עיתונים לסיפור אגדה. שלום איילת. שלום צבע. איילת, את יודעת שלכל החברים שלי יש יום הולדת בדיוק היום? באמת? אתה רוצה שנכין להם ברכה על חוט? מה זה ברכה על חוט? בוא אני אראה לך. אני לוקחת קרטון ביצוע, ואני מציירת עליו תפוחים. תפוח אחד ירוק. אני משתמשת בקרטון ביצוע, כיוון שקרטון ביצוע הוא קשיח יותר מקרטון רגיל. כך הוא יחזיק מעמד והוא לא יקרה. אני צובעת את התפוחים בצבעי פסטל. הנה. איזה יופי, תפוח אחד ירוק כמוני, ואחד אדום לא כמוני. נכון. עכשיו אני מורחת את הצבעים. עם האצבע? כן. הנה, יש לי שני תפוחים. עכשיו אני אגזור אותם. שני התפוחים מוכנים, גזורים. עכשיו אני אדביק להם עלים שאספתי. נייר דבק שקוף. אני הופכת את התפוחים, ומהצד השני אני מדביקה עם נייר דבק שקוף עלים. עכשיו אני אקח מחורר. ואני מחוררת חור אחד בתפוח האדום, ואחד בתפוח הירוק. אני אשתדל שה... שלא יצאו תולעים מהחורים. אני אשתדל שהחורים יהיו אחד מול השני. אני לוקחת חוט ניילון שקוף. מה? איפה הוא? אני לא רואה אותו. הנה, אתה רואה? בקושי. זה דווקא טוב לנו, כי אנחנו לא רוצים שיראו אותו. ממש שקוף. משחילה אותו דרך חור אחד, ודרך חור שני, וקושרת. כדי שהתפוחים לא יברחו? כן. תכף אני אראה לך מה אני עושה עם החוט הזה. עכשיו אני לוקחת חתיכה קטנה של קרטון ביצוע וכותבת עליה, למשל, חג שמח. אפשר גם שנה טובה? בוודאי. אפשר גם יום הולדת שמח? כן. אפשר גם באהבה? בוודאי. מה שרוצים. אני לוקחת מדבקה ומדבקה אותה מתחת לחוט
כשהדבק כלפי מעלה. ואת השלט הקטן שלי עם חג שמח, אני אדביק על המדבקה. את שאריות המדבקה שרואים אני גוזרת. נזהרת לא לגזור את החוט. אני נזהרת על האצבעות. הנה. צבע, אתה רוצה לראות קסם? כן, נצום עיניים? לא, אני רוצה שתראה את הקסם. תסתכל איך אני מעבירה את חג השמח מהתפוח האדום לירוק. תראה. ראית? איך זה זז? אני מזיזה בעזרת החוט. עכשיו לתפוח האדום. אתה רואה? עכשיו את יכולה להזיז את הברכה לירוק ואחר כך לאדום ואז לתת לי לאכול את הירוק? צבע, זה תפוח מצוין. הנה, כמה שרוצים. אתה יודע שאפשר להכין שלט, ברכה בצורת לב, אם אוהבת אותך. תראה. ואפשר יום הולדת שמח בצורת מתנה. אתה רואה? יום הולדת שמח. עבודה נעימה. פחית, פחית, רוצה לראות משהו? תראי. הילד נתנה לי חוט שהוא כל כך שקוף שהוא ממש בלתי נראה. באמת? ומה אתה מתכוון לעשות בו? אני קשרתי אליו את הפיל שלי. אבל איפה הוא? הפיל? הוא בלתי נראה. וואו! וואו! ארצה! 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 הוא קצת משתולל.